חייל שיצטרך למשימה שלו אפוד קרמי יקבל אפוד קרמי. זה לא אומר שכל חייל שרוצה אפוד קרמי, יהיה לו אפוד קרמי. הכל בהתאם למשימה והכל בהתאם להגדרה של הגזרה הרלוונטית והגדרת המפקדים בשטח. אנחנו פתחנו ליין הרכבה של קרמים אנחנו קולטים מדי יום אלפי אפודים קרמיים ישירות יש משדה התעופה שמגיעים לאחד הבסיסים שלנו במרס, שם מרכיבים אותם והם יגיעו לאן שנדרש.